בדקתי היום את השמן באוטו, כמו שאמרת לי, אז כאילו עכשיו זה לא כפול, זה נראה מה אמרת לי? מחר אתה בחופש? מה? יש בחינות? ההורים שלי גרושים כבר 2 שנים. ההורים שלי לא היו מאושרים ביחד. כל הזמן היה אווירה בבית של עוד שנייה הולך להישבר משהו, עוד שנייה משהו הולך כאילו להתפוצץ. וזה משגע אותך, זה מחרפן אותך במוח, שאבא שלך ואמא שלך, כאילו אתה בין 2 מחנות. פה בבית אמא שלי היא המפרנסת, היא מקבלת את המזונות מאבא. והיא שורדת, היא עובדת קשה. בשביל שאפילו נעבור לבית קצת יותר מסודר, שגם לה יהיה חדר. שבינתיים היא בסלון. זה מציק לי שהיא שלה בסלון. אין לי איך להגיע לאבא שלי. הוא יודע הכל, אבא שלי יודע הכל. הוא יודע הוא ברגע שהם התגרשו, זה לא עניינו. זאת הגישה. תגיד לי, מה עם אבא? לא דיברתי איתו בזמן האחרון. לא יצא לנו. אתה יודע, אני מחבר את זה. צריך לקנות חליפה לנשף. וואלה, חליפה? לא חליפה. כאילו, במקרה שלך זה באמת חליפה? צריך עכשיו לחסוך? איפה? בבילבורג תקנה, לא? מה בבילבורג? חנות גלישה, מה הקשר? לא, אמרתי אם אתה תקנה שם את החולצות. לא חולצות, זה חליפה, זה כמה לחם טוקסידו. אני אוכלת. אז נו, אז אמרתי נכון, טוקסין. באמת, משהו כזה, כן. הבנים, כי זה מצחיק אותי. ומה תעשה שתתחתן? אותו דבר. מה את תוכפת לחתונה? נו לא, מה טוקסין? אני מצטערת שזה מעצבן אותך, בטח שאני צוחקת. נו מה, חולצה יפה במכננה זה לא הולך? כאילו, צריך גם ג'וקט. לא, ממש לא. איפה מחפשים את זה? תל אביב? אני סתם הודעתי לך. לא, אבל תל אביב, שנקין. כן, נמצא משהו.